פורום ראשי מפלגות הקואליציה אישר את הצעת חוק עונש מוות למחבלים של ישראל ביתנו, והורה להביא את הצעת החוק להצבעה בקריאה טרומית בכנסת. שלום לחבר הכנסת רוברט אילטוב. שלום. אז אושרה הצעת חוק עונש מוות למחבלים שלכם בפורום ראשי הקואליציה. איך הצלחתם עכשיו להעביר הצעה שנדחתה כבר מספר פעמים בעבר? קודם כל אני רוצה להודות לפורום ראשי הקואליציה על כך שהחליטה לתמוך בהצעת החוק ולקדם אותה בקואליציה ובכנסת. זה מסר מאוד חשוב גם למחבלים וגם מסר של הכנסת לציבור בכלל, שאנחנו רוצים להילחם נגד הטרור באופן יעיל יותר, ומי שמגיע להרוג את אזרחי ישראל דינו מוות. לשאלתך לגבי למה זה מתקדם עכשיו, מכיוון שאנחנו המתנו להצעת חוק ממשלתית, וכשראינו שהצעת חוק ממשלתית לא הגיעה לדיונים בכנסת, אנחנו החלטנו לקדם הצעה מטעם סיעת ישראל ביתנו, הצעת חוק פרטית, ואנחנו ראינו שבסופו של דבר הצעת החוק הזאת היא גם מתקבלת יותר בין חברי הכנסת, יותר ויותר חברי כנסת תומכים בה, גם ראש הממשלה, וראינו לנכון לדרוש את הקבלה של הצעת החוק הזאת כדי להתחיל לפעול ולשבור את מעגל הקסמים של אותם הטרוריסטים שפוגעים באזרחי ישראל, ואחרי עסקה כזאת או אחרת יוצאים וממשיכים לפגוע בישראלים. כן, והקבינט המדיני-ביטחוני ממשיך בינתיים במאבק מול בג"ץ בעניין החזרת גופות המחבלים. כן, אין ספק, זה סוגיות שונות, אבל מדברות בעצם על אותה מלחמה נגד הטרור וההרתעה נגד טרוריסטים וגופי טרור, ארגוני טרור, ולכן הנושאים הם דומים, ואין ספק שהסוגיה הזאת של מחבלים שהם, גופות המחבלים שהם בידי ישראל, צריכים להיות בידי ישראל, ושיהיה כקלף מיקוח ו... לגופים ישראלים על כך שאנחנו נוכל לדרוש את גופות חיילי צה"ל ואת שלומם של אזרחי ישראל הנמצאים בשבי. לכן לקחת את הכלי הזה מידי המדינה כדי שהיא תוכל להתמקח ולדרוש לפחות את הזכויות הבסיסיות לאזרחי ישראל שנמצאים בשבי ולדרוש את גופות חיילי צה"ל, אני חושב שהדבר הזה חייב להישאר בידי החלטה של שר הביטחון בהתייעצות עם שר לביטחון פנים, ואין סיבה שתהיה פה התערבות של בג"ץ. הסוגיה הזאת היא מורכבת מאוד, ולכן לעשות זאת בחקיקה זה דבר שאיננו פשוט, ולכן חשוב שהדבר הזה יישאר כפי שזה נמצא היום בתקנות, והסמכות צריכה להישאר בידי שר הביטחון. כן. חבר הכנסת רוברט אילטוב, תודה רבה לך. תודה.